ברוך בכם למרכז סוזן דלל בנווה צדק ארץ לידתה של העיר שהפכה לכרך, תל אביב. חיו בקרבנו לא מעט חלוצי תרבות שנשכחו עוד בחייהם. ברי מזל שביניהם נזכרו בהם אחר מותם. מי ארבטובה, שעל שמה נקראת תחרות הבלט, זכתה לכבוד, להערכה ולהנצחה עוד בחייה. גם לתואר יקיר תל אביב זכתה והוענק לה על ידי אבות העיר. לפני חודשים ספורים בלבד מילא קהל רב וחגיגי את האולם הזה בערב גאלה שנועד לממן את קרן התחרות. כשכולם כבר היו יישובים במקומותיהם, נכנסה לאולם מהדלת שנפתחת כאן מימיני, בצעדים איטיים ומהוססים, נתמכת משני צידיה מארבטובה. באולם הושלך אס. אחדים אמרו בלי ספק לעצמם, לא ידעתי שהיא עוד חיה. לפתע כאילו על פי סימן מוסכם מראש, קמו כולם כאיש אחד על רגליהם, מחאו כפיים לחלוצת הבלט בישראל. עיניה נצצו. הזיק שהלך ודעך בתוכה, ניצת מחדש למשך ערב אחד. כל מי שנכח באותו ערב לא ישכח את ההתרגשות הגדולה שאחזה בכולם. מיה ארבטובה הייתה כאן. אותה מיה שהביאה נעלי בלט ממש ממשי לתל אביב הקטנה שהתפעלה מרגליים יחפות. ראתה בערב הגלה לא מעט נעלי בלט ממשי. ראתה בהתגשמותו של החלום. מיה ארבטובה צוותה את גופתה למדע, לא עשו לה הלוויה, לא ישבו שבעה לזכרה, כך רצתה. במקום זה הקימו לה את היפה במצבות. מצבה חיה ונושמת. התחרות בה אנו נוכחים כעת. אין על כן צורך לעמוד דום לזכרה, היא לא הייתה רוצה בכך. היא הייתה רוצה שירקדו וירקדו באמצעות הטכניקה הקלאסית שהייתה נשמת אפה. חלק מהמשתתפים בתחרות הם תלמידי תלמידיה של מיה ארבטובה, וגם אם אינם יודעים הרבה עליה, זורמת ברגליהם המורשת שלה. כל זה בא בעצם לומר שמפעל חייה של מיה ארבטובה לא תם. הוא נמשך וימשך, כמעט כאילו הייתי אומר, לרקוד זה כמו להיות ירדן. יוזמי התחרות, נירה פז, חזי לסקלי ויאיר ורדי, וכן אנשי עמותת התחרות, נחושים בדעתם לא להרפות, להמשיך ולקיים את התחרות הזאת מדי שנה. לא תחרות לזכרה של מיה, תחרות מיה ארבטובה לבלט. אני מאחל לכולנו ערב מהנה, ולמשתתפים ערב מוצלח במיוחד. המתחרה השנייה היא מיכל נידרמן, גם היא בת 15, והיא תרקוד במחזור זה את לקורסר, כוריאוגרפיה של מריוס פטיפה. Thank you.
הבחרה הבאה, ורד פרחי, בת 16, הקטע הראשון, היפהפייה, מתוך היפהפייה הנרדמת, קוריאוגרפיה מריס פדיפה. המתחרה הבאה, ליבי זמיר, בת 16, קטע מתוך ז'יזל, קוריאוגרפיה של ז'יל פרו קורלי. רוני חבר, בת 18, קטע מתוך דון קישוט, קוריאוגרפיה מריס פדיפה.
המתחרה הבאה, יעל וקסלר, בת 19, קטע מתוך ריימונדה, והכוריאוגרפיה הפתעה, מריס פטיפה. גיל 20, קטע מתוך היפהפייה הנרדמת, כוריאוגרפיה מריס פטיפה, הרקדן מיכאל פרידמן. מספר 8 במחזור הראשון, דואט שלי קלינג ועמית גולדנברג, הגיל 17 שניהם, פא דה דה קרמז בברוז', כוריאוגרפיה בונוביל.
המתחרה הבא, המתחרה הבאה, מיכל וסרמן, בת 21, קטע מתוך דון קישוט, כוריאוגרפיה פטיפה. נוסף מתוך דון קישוט וכוריאוגרפיה של מאריס פטיפה, אלכס רברגר, בן 24. מיכל אלון, בת 23, מתוך היפהפייה הנרדמת, כוריאוגרפיה פטיפה. Thank you.
המתחרה הבאה, דורית טלפז, בת 23, הקטע הוא מתוך נפולי, כוריאוגרפיה של בורנוביל. המתחרה האחרון במחזור הראשון של שלב הגמר, ליאור לב, גיל 21, קטע מתוך לקורסר, כוריאוגרפיה של פטיפה מזיה. אני מניח שזה מקובל לסיום מחזור אחד מתוך שלב הגמר. אנחנו מתחילים את המחזור השני. ושוב חוזרת אלינוער זכאי ורבנר, גיל 15, קטע מתוך דיאנה ואקטיון, כוריאוגרפיה וגנובה. מספר 2, מחזור ב', מיכל נידרמן, גיל 15,
מקרה בתוך לקורסר, מריס פטיפה. ורד פרחי, בת 16, היפהפייה הנרדמת, מתוך כוריאוגרפיה של פטיפה. ליבי זמיר, גיל 16, קרא בתוך סילביה, כיוון שהשפה הצרפתית היא שפת הבלט הקלאסי, אז זה ז'וז' בלנשין, כוריאוגרף. Thank you.
יעל וקסלר, בת 19, מתוך להבות פריז, הכוריאוגרפיה של ויינדן, סליחה, ויינונן. מיכאל פרידמן, בן 20, קטע מתוך קופליה, כוריאוגרפיה של ארתור סיינט ליון. אורלי בבלי, בת 23, וטל קוסוביץ', בן 25, פדדה מתוך קופליה, כוריאוגרפיה ארתור סיינט ליון.
מספר 9 במחזור שני, מיכל וסרמן, גיל 21, קטע מתוך דון קישוט, כוריאוגרפיה פטיפה. Thank you.
Alex Reberger, 24, קטע מתוך סילביה, ג'ורג' בלנשין. מיכל אלון, 23, קטע מתוך היפהפייה הנרדמת, כוריאוגרפיה מריס וטיפה. דורית טלפז, בת 23, לקורסר, כוריאוגרפיה של פטיפה ומזיליה.
אנחנו מתקרבים לפרק הסיום. אך לפני כן ברצוני להזמין את כל המתחרים אל הבימה כדי שנוכל להודות להם בפרחים וביצועות על המאמץ, הכישרון והדבקות במטרה ולחלק להם תעודות השתתפות. אני מתכבד להזמין על פי סדר הופעתם את אלינואר זכאי ורבנר, מיכל נידרמן, ורד פרחי, ליבי זמיר, רוני חבר, יעל וקסלר, מיכאל פרידמן, שלי קלינג ועמית גולדנברג, מיכל וסרמן, אלכס רייברגר, מיכל אלון, דורית טלפז, ליאור לב ואורלי בבלי עם טל קוסוביץ. עכשיו נצא כולנו להפסקה לבד מהשופטים, הם יוצאים לעבוד. רבותיי, אני מזמין את חבר השופטים לעלות אל הבימה. ומי שיאמר דברים בשמם, יושב ראש חבר השופטים ראובן פורמברג. בבקשה. אל המיקרופון, אני רוצה בעצם להודות בשם של מיה לכולם שארגנו את הקונקור הזה וגם לכולם שהשתתפו בתחרות הזו וגם לקהל. פרס העידוד המיוחד תרמה אותו אחת מבחירות תלמידותיה של מיה, ליאור החכמי. הפרס בסך 1,000 שקלים נושא את שם אמה המנוחה, ססילי חכמי לבית גזונטהייטן. הפרס הרביעי, פרס עידוד מיוחד, אלינואר זכאי ורבנר. הפרס השלישי, חצי שנת לימוד בלט בישראל או 1,000 שקל, אותו תרמה זוהרה סימקינס-מנור, הנמצאת כאן איתנו על הבמה, אז אבקש שאתה לבוא הנה. פרס זה נושא את שם אמה המנוחה של זוהרה, הגברת ליזה ברדיצ'בסקי. אנה ליאורה, סליחה, זוהרה. והזוכה בפרס השלישי, מיכאל פרידמן. את הפרס השני, שנת לימוד בלט בישראל, או 2,000 ש"ח, על שם לי וליאון ליברמן, תרמה משפחת ליברמן מאוסטרליה, יעניק אותו לזוכה או לזוכה המאושרים, נציגה הנכבד של חברת פז, אשר בבעלות התורמים, מנהל החברה בתל אביב, מר צבי דהב. צביקה דהב, תקבל את זה בבקשה מיושב ראש חבר השופטים, והזוכה, הזוכה בפרס השני, מיכל אלון.
את הפרס הראשון. קורס קיץ בחוץ לארץ לבלט, או סכום של 3,000 שקלים חדשים, תרמה חברת איסרדנס. יש תיקון וכיפומרוק מתקן, הסכום הוא 4,000 שקלים חדשים. תרומת חברת איסרדנס, והזוכה, הזוכה בפרס הראשון, ליאור לב. קהל נכבד, הבחירה בפרס הראשון הייתה פה אחד. ברגע שתתפנה הבמה, אנחנו נבקש מליאור לשוב ולרקוד עבורנו. ליאור לב, היה לי רושם מלכתחילה שהבמה הזאת קטנה מדי עליו. עוד רגע היה קופץ החוצה. אני מודה לכם מאוד, קהל נכבד. תודה רבה, ערב טוב.